אחד ראינו את בנו של המוכתר מציץ לאחותינו מציץ ולא נרדם ראינו שזה ככה ובלי לומר דבר אחד סתם לא ראי שני ידו שבר וכמו שהוא הציץ כך הוא נפגע אחות לנו קטנה ויש לה יש לה יש לה וכל אחד בכפר רוצה לראות מה יש לה על כן יום המלא לשמור כאן על פתחה שאיש לא יחלל את כבוד המשפחה לפני זמן מה הרגשנו פתאום איך המוכתר מקשיב לאחותינו לסלסולי קולה ראינו שזה ככה ובלי לומר דבר אחד סתם לו אוזן שני ידו שבר וכך מאהבה האיש חלה החוק לנו גדלה ויש לה יש לה יש לה וכל אחד בכפר רוצה לראות מה יש לה על כן יום המלל נשמור כאן על פתחה שאיש לא יחלל את כבוד המשפחה האחות שלנו שורה מאוד לבית בקשר מות מות יומת מי שיעז לגעת בה דבר הרב לה דודו של המוכתר אמר לה יד ג'מילה השכנים מקדר ראינו שזה ככה ובלי לומר דבר אחד פתח לו בטן שני ידו שבר יותר הוא לא אמר לה מה דודך יש לה וכל אחד בכפר נג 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 רוצה לראות מה יש לה נג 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 על כן יום המלא לשמור כאן על פתחה שאיש לא יחלל אז יום אחד הגיע, אביו של המוכתר נגע בה ו2000, לירות הוא שילם ראינו שזה ככה, ובלי לומר דבר אחד ספר את הכסף, שני יד המסר וכבוד המשפחה נשאר שלם